ב-1799 נפוליאון בונפרטה כובש את ארץ ישראל. הוא מגיע וצר על עכו. הקרב היה קשה ועכו העות'מאנית לא נכנעת לנפוליאון. במקביל למצור על עכו ולבעיות הרבות שנפלו על צבאו של נפוליאון כמו רעב, חולשה ומכת דבר, מפנה נפוליאון גדוד אחד שלם ללכת מרחק של יום הליכה לכיוון מצוק אקברה שבגליל העליון. מדוע מקצה נפוליאון גדוד שלם ללכת דווקא לפה? השמועה על האוצר האבוד הגיעה גם לאוזניו. חייליו של נפוליאון מכוונים את התותחים ומפציצים את המצוק. ויש אומרים כי עד היום הדרדרת שאתם רואים בתחתית המצוק, שם כן, היא תוצאה מההפצצות האלה. למרות המאמצים והחיפושים הגדולים, לא מצאו הצרפתים כלום. אבל אתם אולי תמצאו. כל הכבוד, המשיכו בשביל, רדו ישר וחפשו שתי אבנים גדולות באחו, העומדות זו מול זו. שם, בין האבנים, נמצא הרמז האחרון שלכם. בהצלחה!